בהמשך נאזין לחדשות בכל הקשור ליחסי רומניה-ישראל. רומניה-ישראל, אירועים ויחסים בילטרליים. תערוכה לזכר קורבנות השואה אורגנה על ידי שגיאו טורקיה ברומניה בארמון הפרלמנט בבוקרשט. התערוכה נושאת את הכותרת "תמיכה ביהודים לאורך מאות שנים ומאמצים של דיפלומטים טורקים להציל יהודים מהשואה", ומשמשת כתזכורת לסולידריות ולסיוע במהלך השואה. באירוע השתתפו שגריר טורקיה בבוקרשט, פיוזיון ארמאז, חבר הפרלמנט סילביו וקסלר, נשיא הפדרציה של הקהילות היהודיות ברומניה, שגריר גרמניה בבוקרשט, פר גבאואר. וחבר הפרלמנט אלכסנדר מוראו, הנציג המיוחד של ממשלת רומניה למלחמה באנטישמיות ובשנאת זרים. מתחם החינוך לאודה רעות מארגן תחרות בנושא אמת וזיכרון, אנטישמיות והשואה ברומניה. התחרות מתקיימת בין התארכים הראשון עד 28 בפברואר 2022. והיא מיועדה לתלמידי תיכון, מורים, מתמחים בהיסטוריה, מדעי הרוח, שפה רומנית, שפות מודרניות, וכן לסטודנטים בהיסטוריה, מדעי הרוח חברתיים מהאוניברסיטאות ברומניה. המשתתפים יחולקו לחמש קבוצות. החיבורים הזוכים התפרסמו במאמר שיוקדש לחגיגת 1,700 שנים של היסטוריה ותרבות יהודית גרמנית. שהחלה בשנת 321 ועד 2021. לזוכים בפרס הראשון מכל קבוצה יוענק טיול ביד ושם בירושלים. התחרות הורגנה בחסות שגרירות גרמניה ברומניה, שגרירות ישראל ברומניה, שגרירות ארצות הברית ברומניה, המכון הלאומי לחקר השואה אלי ויזל, אגודת ז'אן ולדם, המועצה הלאומית של הסטודנטים ושל הפיקוח של בתי הספר. השואה הייתה אחת הטרגדיות הגדולות בהיסטוריה אוניברסלית, בה נרצחו שישה מיליון יהודים בכל הגילים במהלך מלחמת העולם השנייה. הפתרון הסופי לבעיה היהודית, התוכנית להשמדת כל היהודים, תוכננה והוצאה לפועל על ידי המשטר הגרמני, הנאצי, הלאומי סוציאלי, בראשות אדולף היטלר ומשתפי הפעולה שלו, כתב המוסד. השואה ברומניה כוונה לרדיפה והשמדה של יהודים בשטחים שנשלטו על ידי רומניה בין השנים 1937-1944, החל מהחוקים האנטי-יהודיים הראשונים של ממשלת אוקטביאן גוגה ועד שקוזה ועד 23 באוגוסט 1944, אז רומניה נעמדה נגד הנאצים. התחייה המדאיגה של הקיצוניות והאנטישמיות, העלייה המשמעותית בהתקפות מילוליות ופיזיות נגד היהודים, בתי כנסת, מוסדות ובתי קברות יהודים באירופה ובעולם, מחייבת כעת מאבק עולמי נגד שנאת יהודים, גזענות ושנאת זרים, הוסיפו נציגי להודרעות. בין השמיני בפברואר ל במרץ 2022, מארח המכון הרומני לתרבות בתל אביב את תערוכת הצילומים התרשמות מהמגיפה, של האומנית הישראלית יוצאת רומניה, נורית בניוביט. התערוכה מכילה 45 תצלומים, שרוב העבודות מתארות נופי טבע וסצנות אורבניות. ההודעה על פתיחת התערוכה פורסמה באינטרנט ב-10 בפברואר בעמוד הפייסבוק של המכון וכללה סרטון בעברית בהשתתפות האומנית וסיור בתערוכה. בחסות יום הקריאה הלאומי ברומניה, שצוין ב-15 בפברואר, ייצ'ר את תל אביב מאלגנת ב-14 בפברואר 2022, אירוע ספרותי שכותרתו הזמנה לקרוא עם מרלנה ברייסטר. האירוע בהנחיית קליאופטרה לורינציוס, סגנית מנהל יצ'רי תל אביב, התקיים ברומנית ובעברית במטה המרכז וישודר בשידור חי בערוץ היוטיוב של המכון. המתרגמת הפוריה ביותר של יצירותיו של המסעוז לרומנית ובתורה, משוררת ואשת תרבות, מרלנה ברייסטר תיקח את הצופים למסע ספרותי על תרגומי הספרות הישראלית שיצרה לאורך הזמן, כמו גם אל היצירה הספרותית העצמית. התדבר על שיתוף הפעולה עם הסופר הגדול עמוס עוז ויצירתה בראש אגודת הסופרים הישראלים בצרפתית וכתב העת הספרותי הישראלי קונטינורום. תוכנית האירוע תכלול קריאת פרוזה מיצירות שתורגמו על ידי מר לנה ברייסטר וקריאת שירה ברומנית ובעברית. וכן שידור הודעות וידאו של מבקרי ספרות וסופרים מוכרים ברומניה. הם ידברו על הפעילות התרבותית של מרלנה ברייסטר.